שלום לכולם, היום אנחנו בסרטון פתיחת ערוץ של Dangerous Gaming והיום אנחנו בסרטון של פתיחת ערוץ ובפתיחת ערוץ אני אעשה לכם סיפור קטן מהחיים. סליחה אם יש טיפה רעשי רקע או שחר מיקרופון, בקרוב יגיע חדש יותר טוב. אז נתחיל. היה לי איזה טיול שנתי יום אחד בכיתה וזה, אז זה קרה לקראת סוף הטיול שהלכנו לקראת האוטובוסים, וכאילו הלכנו לאוטובוסים והיה שם איזה כפר כזה קטן ליד, אז היה ילד שם שהסתובב ואני כזה בפתאומיות רואה אותו, אני רואה לו כאילו חצי יד אין לו, אז אני כזה עוד טיפה הולך, לא כל כך מבין, אולי מכניס את היד לשרוול, ואז כשהלכתי מאחורה בעצם ראיתי שאין לו יד, וכל הכיתה שלי ישר התחילה לצחוק, לא לצחוק, בדרך כלל הבנות זה להתחיל לעשות קונצים, והבנים מתחיל ישר מגניב. אז כן, זה היה סרטון להיום, אני מקווה שאהבתם אותו, בקרוב סרטונים חדשים, אז נתראה בסרטון הבא.